כבוד היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אנו עלולים לאבד את הכל. זעק את הכל. זעק ראש הממשלה במצוקה אדירה באיגרת ביום שישי האחרון, איגרת שכולה רצף של פאניקה והיסטריה אישית, המומרת בחוסר אחריות משווע לזירה הלאומית קיומית. אגב, אפילו האויבים שלנו שמו לב לדבר הזה, ובחמאס שאבו עידוד מדבריו. עברנו מאני לאנחנו, אתה טוען ראש הממשלה. מי זה אנחנו? אף אחד מחברי סיעתך לא שיתף את האיגרת שכמותה לא היה מאז ימי הבית השני. הבשורה על פי נפתלי, שר הביטחון שלך, מבחירי אנשיך בממשלה, כלל לא שמע על קיומה. אז אם על כולנו לפעול, על כל הרוב הדומם, הציוני, איך זה שלא הצלחת לגייס למשימה אפילו לא את הדובר שלך? למה שאזרחי המדינה ילכו אחרי אדם שהלשכה שלו נסה על נפשה, שהעשייה שלו משריינת את עצמה לדעת, שהממשלה שלו שמה עליו פס? בעולם מתוקן, בעולם מתוקן, ראש הממשלה, לא צריך להתגנב עם צבעי פנים ומסוק ולעשות תרגילי הטיה כדי ללכת ולנחם משפחה אבלה. בעולם מתוקן, ראש הממשלה, מאחורי ראש ממשלה יש לשכה וסיעה. בעולם מתוקן, ראש ממשלה לא מתבכיין כמו ילדה בת שש על הערות מעליבות שזרקו לו כמה מפגינים באיזו הפגנה. בעולם מתוקן, בעולם מתוקן, ראש הממשלה, מי שהיה מנכ״ל מועצת יש"ע לא נזכר בדילי של שנה לחצות את גבולות הקו הירוק, ולא מכנה בפסגה מדינית חשובה את יהודה ושומרון בכינויי גנאי ירדנים. בעולם מתוקן, בעולם מתוקן, שום איש ימין לא היה מאמץ את רטוריקת מפגיני בלפור האומללה. בעולם מתוקן, ראש ממשלה וקואליציה ציונית לכאורה לא היה צריך לשלם שוחד שבוע אחרי שבוע כדי להעביר חקיקה ציונית אלמנטרית. תודה רבה. כמו זו שאנחנו לפניה היום. בעולם מתוקן, ראש ממשלה שעונה את ציבור בוחריו ונכשל בתפקידו כישלון מנהיגותי חרוץ, היה קם ומתפטר. תודה רבה. תודה.